בארצות הברית היה כנס של רופאים ופרופסורים קרדיולוגיים ומוח וכדומה, ואחד הפרופסורים שם ציין שיש המון התקפי לב לאנשים בשעות הבוקר כשהם מזנקים מיד מהמיטה. אדם שמתעורר מהשינה ומיד קופץ, כי יש לו הרבה מה לעשות היום, הוא מסכן את חייו. זה כתוב גם בגמרא, שכשקם כתוב התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו, אבל מביא שם המשנה ברורה את דברי הגמרא, שלא לקפוץ ישר מהמיטה. זה מסוכן, כי המצב של גוף ישן כשהפעילות איטית לזינוק מהיר יכול לגרום לתנודה גדולה, וזה סכנת חיים. אז אותו פרופסור דיבר על כך ואמר שבמחקר שלו יצא שכדאי לספור עד 12 ואז לקום. פחות מזה עדיין אדם בסכנה, 13 זה כבר מיותר. אתה סופר 1, 2 עד 12, קם שם רופא יהודי ואמר לו שאצלנו בעם ישראל התרופה הזו ידועה גם בלי המחקר של כבודו. אצלנו לפני שקמים מהמיטה, כשפוקחים את העיניים, אומרים מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. סופרים עד 12, ואז קמים מהשינה. זה מעניין שתמיד רואים שההלכה והבריאות הולכים ביחד בצורה נפלאה, אפילו שאתה לא שם לב לזה. לא כל כך מודעים לרווחים שהאדם מרוויח.